שלום לכולן, בסרטון הזה אני אראה לכם את עודמי המט החדשים שביוטיקר הוציאו לפני יום-יומיים. אתמול הלכתי לסניף אשקלון ובמקרה כבר ראיתי שהסטנד מלא, אז לקחתי לי 3 גוונים. יש שם 16 גוונים, צבעים מהממים, ואני ספציפית יותר אוהבת את הקיים יותר. אז אני קניתי לי את 108, שהוא סגול חציל כזה, מהמם. את 110, שנקרא גם מוג'ו, ואת 112, שהוא ורוד סגול כזה, מדליק בטירוף, שקוראים לו Perfect Crime. הם מגיעים בקופסה כזאת, לבנה, מהממת, עיצוב יוקרתי בטירוף. וזה בעצם מה שיש בתוך הקופסה. מדהימים. אני אתחיל לתחום את השפתיים בעפרונות העץ. אני אתחיל עם הצבע הכי בהיר, שהוא 112 ממה שקניתי. אני אקח את עפרון 24, לתחום את השפתיים. הגוון של העיפרון הזה, זה עיפרון מספר 24. הוא לא תואם את האודם, אבל זה הכי קרוב שיש לי. אז זה 112, שנקרא גם Perfect Crime. Perfect Crime. זה האודם, קיצי ומטריף. אני בדרך כלל לא אוהבת ורודים, אבל הוא כל כך מיוחד שהייתי חייבת לקחת אותו. הוא מט, אין ספק. מבחינת עמידות הייתי איתו אתמול, זה שעה, שעתיים. הורדתי והוא פשוט נשאר לי על השפתיים. כאילו, השפתיים קיבלו גוון אדום, כאילו אכלתי ארטיק, כמו שבדרך כלל אודמים עמידים נשארים. אז הוא עמיד. מבחינת נשיקה הוא עובר ממש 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 בקטנה, שזה גם פצצה, כי בעלי לא נשק אותי בגלל זה. אז אני אוריד את זה ואני אראה לכם את הצבע הבא. טוב, אז הצבע הבא הוא, אני אשתמש בעיפרון מספר 31, שהוא סוג של בורדו. זה עוד המספר 110 שנקרא מוג'ו. זה סגול בורדו כזה, לא כל כך הצלחתי להבין את הגוון, אבל זה גוון שחיפשתי מלא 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 זמן. זה צבע שאני הולכת לחרוש עליו מעכשיו את כל החורף.
אין לי ספק, וממש התבאסתי שלא קניתי עוד אחד, למרות שקלטתי כבר שאני הולכת לחרוש על הצבע הזה. מאט מן הסתם, גם הוא נשאר לי על השפתיים אחרי שהייתי איתו יותר משעתיים. נשיקה, גם הוא כמעט ולא עבר לי. ואני מאוהבת. אז גם אותו אני אוריד ואני אראה לכם את הצבע הבא. לצבע הבא אני אשתמש בעיפרון מספר 40. האודם שאני אשתמש בו עכשיו זה אודם מספר 108, הוא נקרא אינסומניה, משהו כזה. זה סגול שהוא פחות חום, הוא יותר סגול. הוא פשוט, הוא דומה לאודם לחות מספר 89, שהוא מושלם בעיניי, פשוט פחות אוהבת לחות, אני יותר אוהבת מתים, אז הוא מושלם בעצם להשלמת הלוק המט שאני אוהבת. זה הולך להיות האהבה השנייה שלי בחורף אחרי המוג'ו. אני מתה, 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 מתה על קיים, והוא צבע פשוט מושלם. האמת שהיו שם מלא גוונים יפים, היו שם גם כל מיני חומים וניודים כאלה, שפשוט כבר יש לי, אז באמת אין טעם. ברגע שהם יגמרו אין לי ספק שאני אקנה אותם. אבל יש לי שני אהבות לא חדשות, הן ישנות האמת, שאני חורשת עליהן, והם סוף סוף הגיעו לסניף. זה האודמים העמידים 24 שעות, מספר 2 ומספר 4, שהם קבוע אצלי בתיק, וגם אותם אחיינית שלי לימה לי. אז סוף סוף הם הגיעו ויכולתי לקנות לעצמי 3 מכל דבר. וזהו, מבחינת גוון הוא מהמם, מבחינת עמידות לא הייתי איתו אתמול כדי להגיד אם הוא נשאר לי על השפתיים או לא. אני מניחה שכן, כי באמת ממה שניסיתי על היד ועשיתי סוואצ'ים שהעליתי לכמה קבוצות, אחרי שהורדתי עם מסיר איפור, היד שלי עדיין נשארה ורודה. אז אני מניחה שגם על השפתיים זה ככה, והם באמת מתקבעים ככל שהם יותר זמן על השפתיים. מבחינת עמידות, בוא נעשה ניסיון נשיקה. הוא יוצא ממש בקטנה. השניים הקודמים היו, עשיתי איתם ניסוי כבר של הנשיקה, הם כמעט ולא ירדו, כאילו זה יחסית, אפשר להגיד שהוא יותר מלכלך מהם, למרות ששוב, השפתיים שלי מלאות, היד כמעט ולא הוחתמה, אני חושבת שבא לי לנשק אותי עם האודמים האלה, אז זה גם טוב. וזהו, מקווה שנהניתם, רוצו לקנות כי באמת הם מדהימים. גם בגוונים וגם באיכות וגם בזה שזה חדש ומט וזה משהו שעף עכשיו. וזהו, תהנו, ביי.